אני אתחיל ואומר שזה גם יהיה קצת פרפורמנס ספוקן וורד, במובן הזה שאני הולכת לדבר מאוד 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 מהר, אז אני מתנצלת על זה, אבל יש הרבה מה להגיד. ורציתי להתחיל בכמה אנקדוטות ביחס לשקופית הזאת, אנקדוטות למרות שיש הרבה מה להגיד. אחד אני אגיד, כשהצעתי את הכותרת של הכנס ואת התקציר של הכנס, זה היה לפני המון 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 זמן, זה היה באמצע חודש יולי, ומאז קרו הרבה מאוד דברים. אז אני לא מתחייבת לדבר על מה שהבטחתי שאני אדבר, או לפחות אני אגיד שאני אתמקד בשאלה שקשורה לאוטומציה ולמחוללי דימויים. ממש, ממש. אוקיי. אז אני אתמקד באמת בנושא של מחוללי דימויים, ואני אדבר קצת פחות על הנושאים האחרים, NFT, Metaverse וכולי. ונתתי עוד כותרת משנה, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא ובחזרה, וזה בגלל שאני ארוץ בין קפיטליזם במובן הכי שפל שלו, ועד לתיאולוגיה ומטאפיזיקה, ובחזרה, כמובן בקונטקסט של אומנות. כשמתחילים לדבר על טכנולוגיה ומדברים על העתיד, הדבר הראשון שחשוב מאוד מאוד לזכור, זה שבני אדם לא טובים בלחזות את העתיד. אנחנו לא טובים בזה, פישלנו בזה פעם אחרי פעם אחרי פעם, יש מספיק דוגמאות. ולכן לא צריך לקחת ברצינות תחזיות. למרות זאת, בני אדם מכורים לתחזיות האלה ומכורים בכלל לסיפורים דרמטיים ומעניינים. בשביל שנקשיב, אנחנו זקוקים לדרמה. והתוצאה הנוכחית של העובדה הזאת, בתוך השיח שאנחנו חיות וחיים בו, היא שיח של אוטופיה ודיסטופיה. או שהטכנולוגיה הולכת להציל אותנו, להושיע אותנו, לשנות לחלוטין את עולמנו לטובה או לרעה. לשנתי האסכולות האלה יש דוברים ודוברות, בעיקר דוברים. ובכללי אני אגיד רגע עוד בערה, במאמר מוסגר, שברוב המצגת הזאת אני אדבר על גברים, ותראו גברים, ולא יהיו כאן נשים, זה לא במקרה. אבל אני לא אוכל לספר לכם מה נשים חושבות על זה. אז אנחנו שומעים את הדוברים האלה של השיח המאני ושל השיח הדיפרסיבי. את השיח המאני אנחנו בעיקר רואים באזורים של המאני, במובן של כסף, במובן של חברות שמנסות לשווק שהמוצר שלהם יהיה שווה יום אחד, יותר ממה שהוא שווה היום, ושהם יוכלו לעשות הרבה יותר ממה שהם יכולות לעשות כרגע. אז הן כמובן דוחפות את הרעיון שהטכנולוגיה הולכת מאוד מאוד להשתנות ולשנות את האנושות. ובשיח הדיפרסיבי או הדיסטופי יש לנו את יצרני התרבות, מראה שחורה, ווסט וורלד, אולי קצת התעייפנו כבר מהדברים האלה, אבל זה נוכח מאוד בשיח שלנו, והשיח הזה הוא שיח לא בריא בעיניי, ואני אדבר קצת בהמשך על חלק מהמשמעויות שלו. אז הדבר שקרה, אם במקרה נמנמתם, היה העובדה שבחודשים האחרונים מנועים שמחוללים דימויים פרומפט של טקסט, אוקיי? הפכו לדבר, הפכו להיות נגישים, והיום אתם יכולים לכתוב משהו ולקבל דימוי. לא צריך עוד לתרוח לצייר או כל דבר מהסוג הזה. דלי 2, סטייבל דיפיוז'ן, מי ג'רני, זה נושא השיחה החם. והמנויים האלה יודעים לעשות דברים חמודים, כמו למשל, אפשר לבקש מהם ציור מופשט של להניקל, ועכשיו בואו תנחשו. מה פה הוא ציור מופשט של להניקל, וכמובן התשובה היא שאף אחד משני הדימויים האלה הוא לא ציור מופשט של להניקל, פשוט כי זה לא ציור, אבל כן, אחד מהם הוא תיעוד של ציור של להניקל, ואחד מהם נוצר על ידי מחולל הדימויים. ונשאל את השאלה, סליחה? לא. מה זה משנה? אוקיי, מה זה משנה? בדיוק. אז האם, סליחה? אחר כך, אחר כך, אחר כך. אני גם ככה בהערות שוליים. אוקיי, אז האם זה אומר שהמחבר מת? וכשאני אומרת המחבר מת, אני לא מתכוונת במובן של בארט, של מי אוחז בפרשנות של היצירה, אלא אני מדברת דווקא במובן של פוקו, במי הוא מחבר, זאת אומרת של התפקיד של המחבר, האותר בתוך השיח שלנו. והנה, כמו כל רגע כזה טכנולוגי חדש ומפעים, יש לנו דובר, פורסם בערב רב, שאני קוראת באדיקות, עידו הרטוגזון, שעוסק בדרך כלל בטכנולוגיה ולא באמנות, מספר לנו שמה שדלי עושה זו דמוקרטיזציה רדיקלית של האמנות, מנגיש את היצירה הגרפית למי שעד כה לא אחזו בכלים וביכולות כדי להנחיח בדימוי חזותי את שעולה בעיני רוחם, ובאמת כל אחת ואחד מכם יכול להיכנס, לכתוב משהו ולקבל דימויים חדשים. הרעיון הזה של דמוקרטיזציה של האמנות הוא רעיון מסעיר, מעניין,
שמענו אותו כבר. אני רוצה רגע להזכיר לנו מתי שמענו אותו, וזה באמת דוגמאות חלקיות. אופ, אופ, סליחה. שמענו, לא צריך לדעת לצייר כדי להיות אומן, שמענו על דמוקרטיזציה של האומנות, כל אחד יכול להיות אומן, אבל לא על כל אחד יכתבו מונוגרפיות, לא האסלה של כל אחד ייכנס למוזיאון, ובפירוש לא יצירות של כל אחד, אני לא יודעת כמה רואים, אבל זה במיליונים, עזבו אתכם, לא כל אחד הוא דושן. בויס, כל אחד יכול להיות אומן, נכון, אבל לא כל אחד הוא בויס, לא כל אחד הוא שמן, לא כל אחד כותבים עליו מונוגרפיות, לא כל אחד הופך להיות מניה בשוק האומנות. זה עדיין המבנה של שוק האומנות, ועד שהדבר הזה לא ישתנה, אין סיבה לחשוב שתהיה דמוקרטיזציה של האומנות. קונס, עוד דוגמה, אסיסטנטים מציירים את הציורים, נכון? אוקיי, אבל לא על כל אחד, מונוגרפיות, בלה בלה, כן. ג'ייפג מפוקסל של תומס רוף, כל אחד יכול לשלוף ג'ייפג מפוקסל, לא כל ג'ייפג מפוקסל יוצג במוזיאון, לא על כל אחד יכתבו מונוגרפיות, הנה כמה ג'ייפגים מפוקסלים ממוסגרים היטב ומוארים בתאורה אידיאלית, וכולי וכולי. אוקיי, אז קודם כל להגיד, הרעיון הזה שהאומנות הולכת לעבור איזושהי דמוקרטיזציה, שכבר לא צריך משהו בשביל להיות אומן, הרעיון הזה כבר שמענו אותו טוב, והוא לא תופס. למה הוא לא תופס? אוקיי, אלה יהיו הדברים היותר מעניינים שאני אנסה להגיד, למה הדבר הזה לא תופס. עוד דבר שאנחנו שומעים זה שבכלל האומנות מתה. אוקיי? אז הייתה גם כן ממש הכל מחודש ספטמבר, היה ציור שזכה בתחרות, והציור בעצם צויר על ידי אלגוריתם בינה מלאכותית ולא על ידי אומן, ולכן הוכרז בניו יורק טיימס שהאומנות מתה, ועוד ועוד, ושימו לב, בלוגרים של טכנולוגיה מספרים לנו דברים על אומנות. אנחנו גם זוכרים שהווידאו הרג את כוכב הרדיו עד שהוא קיבל פודקאסט, אנחנו גם זוכרים שהפרינט הוא הוספד יותר מפעם, אנחנו אולי זוכרים, כנראה שלא, לא יודעת מה הגיל הממוצע פה, אבל אנחנו כנראה לא זוכרים שהציור הוספד עם המצאת הצילום, שהצילום הוספד עם המצאת המצלמה הדיגיטלית והטלפונים, ואני גם רוצה שנשים לב שהשיח הזה על מות ה, קיים לא רק סביב בינה מלאכותית, קיים לא רק בשדה האומנות, אלא גם בשדות אחרים, העיתונות מתה, וכותבי סרטים כבר לא נצטרך, כי האלגוריתם יכתוב לנו את התסריט וכולי וכולי, הכל מת. אוקיי. ולמרות שבן ימין מספר לנו על אובדן העילה עם הגיעו של הצילום, אנחנו יודעים שהיום מוזיאונים ובתי מחירות יודעים טוב מאוד לשמר את העילה של הצילום, שום דבר לא קרה, גם וידאו ארט, גם המיני דיווי וגם הטלפון הסלולרי, שום דבר מהדברים האלה לא שינה את ההיגיון הבסיסי הכלכלי של עולם האומנות. כמובן יש אומנים שהתייחסו לטכנולוגיות האלה החדשות. הם התייחסו לטכנולוגיות האלה, הם השתמשו בהם, הם יגיבו אליהם, יש להם הרבה דברים מעניינים להגיד עליהם, אבל שוב, זה לא משנה את העובדה שבעולם האומנות עדיין אנחנו מדברים במניות של אומנים, שיח שתכף אני אדבר על המודרניזם בעצם שטבוע בו, מודרניזם ונאו-ליברליזם ומבנה כוח עמוקים. זאת עוד דוגמה לסרטון ביוטיוב, End of an Artist Career. אם הדימויים האלה נראה לכם שהם מאיימים באיזשהו אופן על עולם האומנות, בסדר, שיש על מה לדבר, אבל אני חושבת שהם לחלוטין לא. עכשיו, נתחיל בזה שאומנות היא לא דבר כל כך חשוב. היא הדבר הכי חשוב אולי, אבל היא לא דבר כל כך חשוב בעולם, במובן הזה שאנחנו, גם האופן שבו עולם האומנות מתנהל, נטוע באתוסים היותר רחבים של התרבות שלנו. והתרבות שלנו עדיין נטועה באתוסים מאוד מאוד ספציפיים, ומהאתוסים שקיבלנו מהדתות המונותאיסטיות, ובהמשך מהמודרניזם, אלה האתוסים שמכוננים את האופן שבו אנחנו תופסים את עצמנו, שאנחנו תופסים את החברה, וכנגזרת מזה גם את עולם האומנות. והאתוסים האלה הם, קודם כל, שהאדם מיוחד. התחיל בזה. ושבקרב האנשים, יש אנשים שמיוחדים יותר. סליחה, זה הבסיס. המודרניזם, אני עושה לו עוול נוראי, אבל אני אנסה להגיד מהם העקרונות, באופן מאוד מאוד כללי של המודרניזם. אנחנו מדברים על מחשבה. אנחנו מדברים על מחשבה שהיא קודם כל אופטימית.
היא מדברת על קדמה טכנולוגית, היא מדברת על... אנחנו מדברים על העלייה של האורבניות, אנחנו מדברים על החיזוק של הסובייקט כמקור משמעות, אנחנו מדברים על עליית האינדיבידואל וההתחזקות של המחברות. זאת אומרת, כאשר אנשים התחילו לחתום על יצירותיהם, כאשר אנשים הפכו להיות אלה שמעניקים לעצמם את מקום הנביא בתרבות שלנו, את מקומו של הגיבור. אנחנו מדברים על עליית הקפיטליזם, ואנחנו מדברים על מנגנונים שבמסגרתם אנחנו כותבים את ההיסטוריה, ואנחנו מייצרים קנון, אנחנו מייצרים היררכיות, ויש מקורות בעלי סמכות. אוקיי, אז כל הדבר הזה אני קוראת לו בגדול מודרניזם. ולדבר הזה מצטרף גם היגיון ניאו-ליברלי, וכאן אני מסתמכת על דיוויד הרווי, שאני חושבת שמנתח את הניאו-ליברליזם בצורה מרתקת. אז קודם כל אנחנו רואים מצב שבו המסגרת המוסדית מתאפיינת בזכויות קניין פרטיות קשיחות, זאת אומרת, הבעלות שלי על הרכוש שלי היא הופכת להיות חלק מהעקרונות היסוד של החברה. החירויות הפרטיות שיש לי משקפות את האינטרס של בעלי ההון. זאת אומרת, החירות הופכת להיות כלי של שליטה. אנחנו מדברים על דרגולציה, ואנחנו מדברים על, שוב על חירות בתור משהו שמשרת את מערכי הכוח. אוקיי, המערכת הזאת, המערכת המודרניסטית, כשאנחנו מסתכלים על עולם האומנות, ואנחנו שואלים את עצמנו, מה כל הערכים האלה עושים לעולם האומנות? זה עובד, זה עובד מצוין. יש לנו שדה שכל כולו מכונן על הרעיון הזה של, מחברות, ועל הירואיזם ועל גאונות. יש לנו מתי מעט שהם אלה שזוכים בעצם להפוך להיות מניות ששוות הרבה מאוד כסף. יש לנו מנגנונים כלכליים שתומכים בכל הדבר הזה, בתי מחירות, אספנים, אספניות, פרסים, הכל סביב שם, תשימו לב, בכל מקום שבו צריך לציין את שם האומן, או ששם האומן הופך להיות הערך הכלכלי. יש לנו מנגנונים תומכים שמייצרים הון סימבולי, כי ההון הסימבולי הוא זה שמייצר את ההון הכלכלי, והם תומכים בהם בצורה מצוינת. החוקרים, העוצרים, סליחה, אני ממשיכה בזכר, מייצרים מונוגרפיות, יש מוזיאונים, יש לנו ספרים שמכוננים את הקנון, הם אומרים לנו, מהי ההיסטוריה של, סליחה, מהי ההיסטוריה של התרבות המערבית, ארכיונים, בתי הוצאה לאור, כל הדבר הזה עובד כדי לשמר את המנגנון הזה, וכמובן גם מנגנונים בירוקרטיים, שהופכים את האמנות לסחורה, ושהופכים את האומן למניה שבה משקיעים. הרעיונות הפוסט-מודרניים לא משתלבים במערך הזה טוב, לא הרעיון של מות המחבר, לא העניין של הסביבה כמכוננת את האומן, לא פלורליזם, לא קהילתיות, לא ביטול ההיררכיות, זה פשוט לא פועל לתוך המערכת הזאת. גלית אלת הולכת לדבר על לובוטמיה, אני רוצה להגיד זאת לא לובוטמיה, זה פשוט מאוד למערכת עצמה יש היגיון, הוא היגיון שמרני, קפיטליסטי, מודרניסטי, וכל רעיונות האינקלוסיביות והפרטיסיפטורי אקשנס וכולי וכולי, הם מס שפתיים שהמוסדות משלמים כדי להמשיך להתקיים בסימביוזה עם המערכים שמייצרים ערך סימבולי, שזה אולי חלקנו. הרעיון של אופן סורס גם כן לא עובד פה טוב, כי הוא לא תומך בערך הכלכלי. עכשיו כשאנחנו מסתכלים למשל על הזירה של ה-NFT, הדבר שהפך את ה-NFT, נגיד, הזניק את הדיון, הייתה המכירה בקריסטיז של עבודה של ביפל ב-69 מיליון דולר, זה בהחלט אירוע מרעיש, שימו לב שיש לנו כאן עבודה שהיא עבודה קונספטואלית שנמכרת בבית מחירות חזק, שום חדש תחת השמש. העובדה שזה NFT לא מעלה ולא מורידה. כשאנחנו מסתכלים על ההווה ואנחנו בכל זאת רוצים לשאול את עצמנו, האם המגמה הזאת מתחזקת, האם יש איזושהי דרך שבה הנרטיב הזה הולך להתערער או לא? אז אנחנו צריכים להסתכל דרך הפריזמה התיאולוגית והפריזמה הכלכלית. זו בכל אופן התפיסה שלי. אז קודם כל, כשאנחנו מסתכלים על השיח המאני-דיפרסיבי, אנחנו רואים שהמאניה היא יותר חזקה מהדיפרסיה. כרגע, אוקיי, זה רגע, היא מתולקת, היא קודם כל מתחילה בעובדה שהשיח הדיפרסיבי הוא קצת נמאס עלינו, אמרתי כמה אפשר לראות את מראה שחורה או את הסושל נטוורק וכולי וכולי, הסושל דילמה, סליחה. כמה אפשר, ולעומת זאת, אנשים שמוכרים את המניות שלהם, זו העבודה שלהם, זה מה שהם צריכים למכור לנו. ולכן המניה בכל, כרגע היא מנצחת, יש מאחוריה גם יותר כסף. העניין של יציבות השוק הכלכלי, זה יכול להיגמר מחר בבוקר, אבל לי נדמה שהעובדה שהשוק נשאר יחסית יציב אחרי מגפה עולמית, ואחרי שאנחנו על סף, או חשבנו שאנחנו על סף, מלחמת עולם ברוסיה, באוקראינה,
העובדה שהשוק עדיין בסדר אומרת שמישהו מחזיק את הדבר הזה, וכל הדבר הזה מייצר איזושהי אופטימיות. האופטימיות הזאת תומכת ברעיון של קדמה, היא גורמת לנו רק לחשוב ש... אתה מתקרב? אוי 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 אוי, אוקיי. אוקיי, אני אמשיך לטוס. מה שתקבלו, תקבלו. אוקיי, אז אני אגיד, השיח של המשפיענים הטכנולוגיים, אילון מאסק וכו' וכו', מוסיף לשיח של האירואיזם. הרעיון של חדשנות, המילה הזאת שכבר הפכה להיות כזה באזוורד, בעצם מהי החדשנות? היא היכולת לברוא משהו. זה חוזר למיתוס ש... או לאתוס שהכוח של הבריאה הוא הכוח האולטימטיבי, הוא הצורה האולטימטיבית של כוח. הטכנולוגיות החדשות הן במידה רבה ריכוזיות, דווקא אנחנו רואים את זה במטאברס. ואני אגיד, בתוך שדה האומנות, ה-NFT הוא בסך הכל מנגנון נוסף לשליטה בקניין רוחני, ולכן שוב הוא מחזק את הערכים הנאו-ליברליים, והיחסי בעלי ההון עם מוסדות המחקר והאוצרות הולכים ומתחזקים. אלה הדברים שאנחנו צריכים לשים אליהם לב, וכל הדבר הזה פועל שוב לחיזוק המנגנונים הישנים. ואם אכן התרחיש השמרני מאוד הזה, שאומר, דל-אי לא הולך לעשות שום דבר לעולם האומנות, עולם כמנהגו ינהג, אז אנחנו נראה בסך הכל אולי כן התחזקות דווקא בכל הצירים של המערך של ההון הסימבולי שתומכים בהון הכלכלי, וזאת מהסיבה שיש הרבה הרבה יותר יוצרים, ואנחנו עדיין צריכים לייצר היררכיה, ולכן אנחנו הרבה יותר זקוקים לאוצרות ואוצרים שיסמנו את הכוכבים הבאים, ויגידו מי צריך להתקדם בהיררכיה, ושיכתבו מונוגרפיות על אומנים ואומניות נוספים. אני אדלג על ההערה הזאת. אני בכל זאת רוצה להגיד מצד שני, אולי לא, לא כל כך שמרני, אולי לא כל כך סטטי. קודם כל, אופוריה כלכלית בדרך כלל לא נגמרת טוב. דבר שני שאנחנו רואים כרגע זה מגמה של רגולציה על ענקיות הטכנולוגיה. אני עוד לא יודעת, אני לא חושבת שמישהו יכול לדעת לאן הדבר הזה הולך. אנחנו רואים שהרעיון הפוסט-הומניסטי מתפשט דרך הדיון על משבר האקלים, זאת אומרת שאנחנו מפסיקים לחשוב על עצמנו כעל מרכז העולם, או כמיוחדים כל כך, אני לא בטוחה שזה דבר טוב, אבל זה המצב. ואנחנו רואים שהשיח המדעי גם כן מקרסם ברעיון ההומניסטי. מקרסם ברעיון ההומניסטי, אני כן רוצה רגע להתעכב ולהגיד על הדבר הזה משפט, אני חושבת שזה הדבר הדרמטי ביותר שקורה. אוקיי? הדבר הדרמטי ביותר שקורה, הוא שבגלל השיח המדעי, או בעקבות השיח המדעי, או במובן מסוים הניתוק של ההומניזם, הניתוק המדומיין שלו מהמונותאיזם ומהדת, גורם לנו לאבד את האחיזה בשאלה למה בני אדם הם מיוחדים. מה מיוחד בבני אדם? למה שיהיו זכויות לבני אדם? במה אנחנו שונים מרובוטים? במה אנחנו שונים מבעלי חיים? במה אנחנו שונים מצמחים? והשאלה הזאת היא שאלה מאוד מאוד גדולה ומטרידה שהטכנולוגיה בהחלט משפיעה עליה. אבל אני רוצה להגיד, אבל, ההיחלשות של ההומניזם מחזקת את האליטות. אוקיי? זאת אומרת, העובדה שההומניזם נחלש, היא לא מייצרת לנו איזה כרגע, או כפי שאני תופסת את זה, לא מייצרת לנו איזה פוסט-הומניזם במובן החיובי, שמייצר אולי איזה פרקטיקות באמת אחרות של היות, אלא בעיקר מה שהיא עושה זה שהיא גורעת מהמחשבה על זכויות אזרח ועל הממד הסוציאלי, וככה היא מחזקת את האליטות. ואני רוצה להגיד, אמרתי, יש שני אתוסים מכוננים, המיתוס של הבריאה והמיתוס של האדם במרכז, עוד לא הגיע רעיון גדול אחר. עוד לא הגיע הרעיון הזה, אני לא יודעת אם שמעתם על המהנדס של גוגל שטען של האלגוריתם הבינה המלאכותית שאיתו הוא שוחח, יש תודעה, אבל יכול להיות שהסגידה לטכנולוגיה תהיה הרעיון הגדול הבא, או הסגידה לטבע, או אנחנו בכל מקרה, אנחנו צריכים ציר משמעות חדש, שהוא לא האלו הסובייקט, בשביל שמשהו ישתנה באופן דרמטי. וכן חשוב לי להגיד שהכל יכול להשתנות מחר בבוקר, ושהעתיד שלנו נתון בידיים של גברים גחמניים, סליחה. אני אגיד רגע משהו על עיצוב, כי אמרתי שאני אדבר גם על אמנות וגם על עיצוב, אני בכלל ראש התוכנית לתואר שני בתקשורת חזותית, ואני רוצה להגיד שבשדה העיצוב המצב הוא קצת יותר מעניין. קודם כל יש פה איזו תזכורת קטנה לכל מיני טכנולוגיות, פעם היה צריך ככה לקטוש אבנים בשביל פיגמנט, והיום כבר לא, ולסחוב ציוד וכו' וכו'. פעם אנימטורים היו צריכים לצייר כל פריים ופריים, והיום הם ממש רחוק מכך. אמצעי הייצור בהחלט משתנים, והטכנולוגיות החדשות בהחלט משנות את הפרקטיקה של ייצור דימויים. העולם הזה של הייצוב, ואני חושבת בעיקר על תקשורת חזותית, אבל זה נכון גם לגבי ייצוב תעשייתי, נתון בעצם בסוג של מתח. הוא נתון במתח בין התעשייה לבין האומנות. יש בהחלט
נרטיב שקשור לעולם האומנות, שמשפיע מאוד, מכונן אפילו את השדה הזה, ויש גם את התעשייה, שהיא בפרקטיקה, היא רוצה לקבל בוגרי אקדמיות שיודעים מה הם עושים, ושעושים תהליכים מהר, הזמן הוא כסף, והם צריכים להכיר את הכלים ולדעת להשתמש בהם. והדבר הזה מציב את שדה העיצוב ביחס לטכנולוגיות החדשות במתח. ושם בהחלט אנחנו נראה שינויים, אני חושבת שאנחנו נראה שינויים הרבה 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 יותר מהר מאשר בעולם האומנות, אנחנו נראה את הכלים משתנים, ולפעמים מתוך השינוי של הכלי, משתנה גם הפרופיל של העוסק בתחום, ומשתנה גם הפרופיל של בוגר או בוגרת האקדמיה, האקדמיה בכלל תקועה באמצע עם מגמות סותרות, אני לא אכנס לזה. לא, מה זה התקדמות? אני לא אומרת התקדמות במובן של קדמה וזה יהיה חיובי. שינוי, שינוי. זאת אומרת, את המנועים האלה לא ילמדו במחלקות לאומנות, ילמדו אותם קודם במחלקות לאנימציה ותקשורת חזותית וכו' וכו', ואנשים יצטרכו לרכוש כלים חדשים, ולפעמים, ויכול להיות גם שזה דווקא יפנה מקום למישור הקונספטואלי, כי היום מיומנויות הופכות להיות הרבה יותר נגישות, אז אני אומרת, זה מושך לכל מיני כיוונים, קורה שם משהו בעיניי הרבה יותר מעניין, או אי אפשר יהיה להתעלם מהטכנולוגיות האלה. במחלקות לאמנות אפשר אולי להתעלם מהטכנולוגיות האלה, או שהן יהיו אנקדוטליות. תודה רבה, תודה למארגני הנכס, והנה הגעתי לסוף.